שלום חברים, הפעם בשנגאי יצאתי לבדוק פרויקטים שקשורים לצמחים, איזונים ולחצים. כל זה קורה במחלקת עיצוב פנים, מבנה וסביבה. בואו איתי. בואו נפרק קצת לרינת. היי רינת. היי אורי. רינת, הפרויקט שלך לפי מה שהבנתי עוסק בין השאר בחרדה, נכון? בואי תספרי לי עליו. אז בעצם זה התחיל מתקופת הקורונה שהרבה אנשים נכנסו לפאניקה. מה שבעצם ניסיתי להעביר זה משהו שאי אפשר להעביר כל כך במילים, זאת החוויה עצמה. אתה נכנס לאיזשהו חלל, ומרגע הכניסה אליו, עד הרגע שבו אתה נשכב, אתה חווה משהו אחד, ואז הוא מתחיל להתעצם. אתה רואה מעליך מלא מראות שמעוותות את הפנים שלך, זה יוצר בך תחושת אי נוחות. בעצם זה בא לדבר על דימוי הגוף ועל מה שהראש שלך עובר, איך החלל יכול להפיל עליו ולהעצים את התחושה שלו. תודה רינת, ונעבור ממש בצד השני לסופיה ושרון. סופיה, שרון, היי. היי. סופיה, בוא נתחיל איתך. אני מבין שהפרויקט שלכם עוסק במרחק בין המרחב האורבני שלנו לטבע, איך כל זה השתבש, מה שקרה בקורונה בחיפה גם, בואי תספרי לי על זה. באמת הקורונה הביאה איתה הרבה דברים רעים, אבל גם כמה דברים טובים, שזאת בעצם הנסיגה של האנושות מהמרחב האורבני, מהרחובות, מהכבישים. אנחנו חקרנו את זה מתחילת הפרויקט שלנו, בעצם הגענו לתובנה שאנחנו רוצות להפוך את הכבישים, שהם לא כל כך שמישים בתקופת הקורונה, שזו תקופת החורף, להפוך את זה למרחבים ירוקים, משהו שהאנשים יכולים לצאת אליו במרחב ה-100 מטר שלהם, 200 מטר שלהם, וליהנות מהירוקת. שרון, ספרי לי איך הקיר הירוק, הצומח היפה הזה שנמצא בחוץ, מתקשר לפרויקט שלכם. אז באמת בתחילת הסמסטר שהרכיבו את הקיר הזה, זה ממש התקשר לנו לפרויקט, ולקחנו השראה מהקיר העומד על חזית הבניין, והשכבנו אותו על הכביש, על הכבישים שאנחנו רוצות להתעלב בהם. מעבר לזה שוורטיקל פילד עזרו לנו בהנחיות, ממש לאורך כל הסמסטר, נתנו לנו ביקורת ואיך להמשיך הלאה. מדהים, תודה רבה. סופיה, ספרי לי מה כל כך מיוחד במחלקה שלכם? המחלקה שלנו כשמה כן היא מחלקת פנים מבנה וסביבה, היא לא נוגעת רק בעיצוב פנים או עיצוב אדריכלי, היא נוגעת גם במרחב האורבני ובקהילתיות ובכל מה שמסביב. בעצם השיעורים שלנו לא רק כוללים דברים פרקטיים, אלא גם דברים הרבה יותר פילוסופיים וממש מעבר למה שזה נשמע. ואנחנו בעצם לומדים פה מה זאת חשיבה עיצובית, אנחנו לומדים לעצב כל דבר ולא רק חלל. תודה לסופיה, תודה לשרון. אנחנו עכשיו נעבור ללינוי שמחכה לי בסבלנות ממש כאן ליד. שלום לינוי. שלום אורי. לינוי, אני מבין שהפרויקט שלך עוסק בדרך ובסיפור של דברים לפני שהם מגיעים אלינו לצלחת. נכון. אנשים היום הולכים לסופר וקונים כל מה שבא להם עכשיו פעמיים, אם באמת צריכים את זה או לא צריכים את זה. והפרויקט שלי בעצם מציף את התרבות הצריכה הבזבזנית של השנים האחרונות, וגם בגלל הקורונה שהתווסף לכל הדבר הזה. ומה שחשוב לי בעצם להציג זה שלושה מוצרים שאני מראה פה, שזה בעצם טונה, אורז וקקאו. מהרגע שהם עברו את התהליך שלהם עד הרגע שהם הפכו להיות מוצר מוגמר בסופר. באופן כללי חשוב לי שמישהו שילך היום בסופר יחשוב פעמיים אם הוא באמת רוצה את המוצר הזה, הוא צריך אותו, ושיעשה את השיקולים שלו. תודה לינוי. חברים, אני חייב להגיד לכם שיצאתי בתחושה מהמפגש הקצר הזה עם הסטודנטית במחלקה, שיש פה אנשים שבאמת רוצים לשנות משהו בעולם. יש לי הרגשה שחלקם גם יצליחו.